בוקר טוב לכם. מי מאיתנו לא אוהב קצפת? כולם אוהבים קצפת. הגלידה, על איזו עוגת שוקולד טובה, שמנת מתוקה, כמובן, אם זה פסטות, בכלל בבישול. היום נעסוק בהקצפה. נכון, יש מכונות, יש מיקסרים, יש מוטות, יש חשמל. אבל מה קורה שאנחנו רוצים להקציף ביד? מתעייפים מאוד, נכון. למה מתעייפים? קצת פיזיולוגיה. כאשר אנחנו רוצים להקציף שמנת, אנחנו משתמשים בקערה, קערת זכוכית, קערת נירוסטה, שהיא הרבה יותר נוחה, גם קלה יותר. ומטריפה. המטריפה הזאת היא מטריפה פשוטה, נקרא לה ככה, כאשר קיימות מטריפות יותר מתוחכמות, כאשר בתוך המלכודת של החוטים יש כדור, סליל, כדור של רשת פלדה גם כן, סליחה, תוך כדי תנועה שאנחנו נעים עם המטריפה, הכדור הזה רץ לו בפנים, בתוך הסוגר נקרא לזה, ועוזר לנו לטרוף. זה נכון עד מידה מסוימת, כי אחרי שהשמנת מתחילה את יציבה, הוא נלכד על ידי השמנת, וחוץ מאשר להכביד עם המשקל שלו, הוא לא עושה שום דבר. דרך נוספת לשפר את ההקצפה, זה פשוט להשתמש בשתי מטריפות, אחת כלואות אחת בתוך השנייה, קושרים פה עם גומיה או עם חוט, לא משנה מה, ואז יש לנו יותר חוטים והטריפה היא הרבה יותר טובה. אבל יש גם בעיה, והבעיה היא מה שיטת ההחזקה ותנועת היד עם המטריפה. ופה שורש הבעיה. מדוע? רוב האנשים מחזיקים את המטריפה או בצורה כזאת, ואז האצבעות מאוד מתעייפות, או שאוחזים אחיזה מלאה ונעים עם היד. מה שקורה בתנועה עם היד, אנחנו מפעילים שריר אחד, שריר שני, שריר שלישי, ואת המפרק. וכאשר זה קורה, אחרי שאנחנו מאמצים, ואנחנו מאמצים את כל השרירים האלה, אנחנו מתחילים להוציא, או השריר מתחיל להוציא, נקרא חומצת חלב או חומצה לקטית, וזה נובע מכמות החסר של החמצן בדם, ומתחיל לכאוב לנו כל האזור. וככל שאנחנו מתעייפים יותר, אנחנו מתאבנים יותר, אנחנו מנסים בכוח להמשיך לעבוד. בסופו של דבר אנחנו נורא מתעייפים. יש כאלה שכמובן מחליפים יד, וברגע שמחליפים יד, וזו לא היד העיקרית שלהם, הם גם לא יודעים איך לנוע, ואז נעים בצורות נורא משונות, בפרקי זמן מאוד מאוד קצרים, ושוב חוזרים ליד העיקרית ועובדים איתה, וכמובן מתעייפים. כלל ראשון, לא להתחיל להשתולל. קודם כל לנוע בתנועות מעגליות, יש כאלה שנעים בתנועות מעגליות סביב הקירות, ויש כאלה שנעים בתנועה אנכית, מעלה מטה, שוב, מקיר לקיר. זאת טכניקה וזאת טכניקה. לגבי סוכר, בשמנת עדיף לעבוד עם אבקת סוכר. כאשר אנחנו טורפים חלמונים, עדיף לעבוד עם גרגרי סוכר. גרגרי סוכר שוברים את החלמון, אבקת סוכר פחות. ולכן עדיף לעבוד עם סוכר מלא, פה כמו שאמרתי, לעבוד עם סוכר, עם אבקת סוכר. עכשיו, אבקת סוכר יכולה להיות קנויה בטעם וניל, או כמו שאני עושה, יש לי פה אבקת סוכר, ומה שאתם רואים, הנקודות השחורות, אלו מקלות וניל שאני טוחן אותם ביחד עם הסוכר
מטחנה של תבלינים, זאת במקרה מטחנה ייעודית רק לסוכר, למתוק, וככה אני מקבל את האבקת סוכר, כאשר אני מסנן אותה דרך מסננת מאוד דקה או נפה של קמח, לקבל ממש גרגירים זהירים, או יותר נכון נפקה. עכשיו, איך באמת נעים עם היד? לא נעים עם היד, נעים אך ורק עם המפרק של היד, בצורה כזאת. ואז כשאני נע רק עם המפרק, כמעט כמובן אי אפשר להחזיק את היד ולא לזוז, אז ההתעייפות שלי נמוכה יותר. ונעבור לעבודה. קודם כל נכין אבקת סוכר. כמו שאמרתי, אני אטחן את המקלות, לשם כך מספריים. ברוב הסרטים או בצפייה בטלוויזיה, מה שאנחנו רואים, שלוקחים מקלות וניל ופותחים אותם עם סכין, גוררים החוצה את הגרגירים, משתמשים בגרגירים לתוך הסוכר או לתוך מה שלא יהיה, ואם במקרה אנחנו עוסקים גם בחימום חלב, אז מכניסים את החלב עם הסוכר פנימה, סליחה, שמים את המקלות וניל החצויים לתוך החלב ביחד עם הסוכר ועם כל מיני תבלינים, ואחר כך מוצאים החוצה. אז יש מי שטוען שאפשר להשתמש אחר כך במקלות על מנת להכניס אותם ביחד עם הסוכר ולקבל טעם של סוכר וניל. האמת היא שזה קצת מטופש, כי אחרי שמבשלים בחלב ומשאירים את זה בחוץ, זה מחמיץ ומקלקל את הכל. ולכן, אנא בטובכם, אל תעשו את זה. טוב, נקרא סוכר. דרך אגב, הסוכר נראה לך, זה בלעל המקלות וניל, שהם היו מאוד מאוד שמנוניים, וכתוצאה מהשמנוניות הזאת, הסוכר לך, זה לא כל כך מועיל בתחינה, אני מקווה שנסתדר. טוב, אני גם מנער קצת, שלא יעמוד במקום. נסתדל לא לשרוף את המנוע, כלומר לא לעבוד את המזמן. אלוהים אלה מתאמצים מאוד. אוקיי, תחול לא רע. אנחנו רואים שזה גם כהה, כיוון שיש פה שלוש מקלות וזה קצת יותר מדי. אני מחזיר את זה בחזרה לסוכר ומערבב את זה ביחד, כיוון שיש פה ריכוז גבוה מדי של מקלות. סלחו לי על הכיתויים בדיבור. טוב, אני אקח פה את אבקת הסוכר הקודמת ונוסיף לה מהסוכר החדש ונתחל את זה יחד. ממש שומעים את המנוע מתמס. בואו מסנן דקה, נעביר אליה חלק מהסוכר וככה יותר טוב. זהו, פה אני מקבל לא ממש אבקה אמיתית, אבל די קרוב לאבקת סוכר, וזה די ועותר. אם אנחנו ממש רוצים אבקת סוכר על מנת לזרות על עוגה מלמעלה, אז באמת צריך לטחון גם יותר וגם להשתמש בנפה של קמח. זאת לא נפה של קמח, זאת נפה עם מרווחים זהירים, אבל עדיין לא אבקה של קמח. אוקיי, אני אסנן פה. טוב, אפשר לראות פה
כמובן את הגרגירים הגסים של המקלות וניל, וזה כמובן חוזר לתוך הקופסה של הסוכר הגס, ופה אני, אפשר לראות פה גרגירים של של וניל שנמצאים פה. אם אני אקח נפה של קמח ואני אשים עליה מעט ואני נער, רגע, אפשר לראות שמה שאני מקבל זה ממש אבקה, ממש אבקה. וכאשר זורים את זה על העוגה, אז בוודאי שרצו שתהיה אבקה ושלא נחוש בגרגירים מכל סוג, סוכר או וניל. אבל מכיוון שאני הולך לטרוף שמנת, אז הסוכר הזה יתמוסס בתוך השמנת, כך שמבחינה הזאת אין לי בעיה. טוב, יש לי פה שמנת מתוקה עם פקק, שזה נחדר, אבל אני אקטום את הצד האחורי על מנת שתהיה כניסת אוויר, אחרת יציאת השמנת יוצרת וקום בתוך הקופסה וצריך לחכות הרבה זמן עד שהשמנת תזלוג החוצה. אני יודע שיש התמהים למה שמתי שעון. א', אני יכול למדוד זמן, תוך כמה זמן אני מסוגל להקציף 250 סיסי של שמנת, אבל לא לשם כך התכנסנו, פשוט כשתנועת היד שלי תהיה מהירה, יהיה מי שיתהה אם אני מריץ את הסרט פי 2, פי 3, בשביל לראות וואו כמה אני עובד מהר, ולפי תנועת המחוג אפשר למדוד האם אני משקר או לא מבחינת הרצת הסרט. אני לא מתכוון להריץ את הסרט, זה לא מצחיק אפילו. אוקיי, אז יש לנו פה שמנת, אני אוסיף כף קדושה של אבקת סוכר ויוצאים לעבודה. עכשיו שוב, אני לא עובד עם כל היד כמו מאובן, אני מניע את המפרק. עכשיו, נורא קשה לעבוד בצורה כזאת כמו שאתם רואים, ב-90 מעלות, ב-90 מעלות נורא קשה. עדיף להרים מעט את הקערה ולעבוד כאשר הנוזל כל הזמן זולג כלפי מעלה, כלפי מטה, סליחה. בהתחלה לא להשתולל יותר מדי, מכיוון שאנחנו נטיז את השמנת, מה שצריך בברית שיחה לכל הרוחות. ככל שמתגבשת יותר מהר, ניתן לנוע יותר מהר. לתת לה קערה, אתם רואים שהקערה נעה וזעה, זה במתכוון על מנת שזה יוסיף, יעזור בהצפה. אני התיישרתי, כי רואים שאני מטיף בכל הכיוונים יותר מדי. כרגע מה שקורה כאן, השריר מתחיל להתעייף, אבל מהשריר החזה והכתף, שהן לא נמצאות בתנועה, אין לי בעיה של עייפות. עכשיו, מי שרגיל לעבוד בשתי ידיים, על אחת כמה וכמה, יהיה לו יותר קל, ויוכל להחליק ידיים. אבל זה בתנאי שהוא מסוגל לשלוט היד השנייה. אני לא אגלה לכם סוד גדול, אבל אני שמאלי וימני, אז אין לי בעיה. קשה לנוע גם בצורה כזאת, אחרי שכבר זה מתחיל להתגבש. ושוב. לראות שסיימנו. עכשיו צריך מאוד מאוד להיזהר. יש שלב מסוים
שאנחנו נשבור את השמנת ונתקבל גרגרים של חמאה. ולכן, כאשר השמנת כבר כמעט מוצקה, יש שלב שכדאי להפסיק. כאשר אנחנו מקציפים שמנת ואחרי זה היא עומדת פרק זמן מסוים, במיוחד כמובן במקרר, היא מתחילה לקרוס, ואז פשוט לחדש את ההקצפה. עכשיו, והיה ונשברה לכם השמנת, לא לזרוק אותה, פשוט לקחת שמנת חדשה נוזלית, להוסיף ולטרוף יחד, אבל לא להשתולל. סיימנו, אפשר לראות שאני מצליח פשוט להרים מהקירות את השמנת, להפריד, וזה אומר שהיא עשויה די ועותר, לא צריך יותר מזה. שוב, אם רוצים שמנת יותר עמידה, להוסיף אבקת סוכר. יש כאלה תעלולנים שגם מוסיפים קצת חומרים זרים על מנת לגבש אותה. טוב, לא במקרה הזה. אוקיי, אז הקצפת שלי מוכנה, גם מתוקה במידה מספקת, לא צריך יותר מדי מתוק, עד להגעיל. ומה נעשה עם זה? תכף נחזור ונראה. טוב, ליצירת הקינוח הבא אני צריך תותים, אני אגבש עוד יותר את הקצפת, אני רוצה שהיא ממש תהיה חזקה, זה אומר שאני אוסיף עוד אבקת סוכר. יפה. אוקיי, נוסיף עוד כף של אבקת סוכר ו... נטרוף את השמנת. כמו שאמרתי, צריך מאוד מאוד להיזהר, לא לשבור אותה. ולעבוד עם המפרק. כמו שאמרתי, אפשר גם כך. אחרי שהיא כבר יציבה, אפשר לטרוף אותה כמו שטורפים ביצים. בואו נראה. נקווה שמספיק יציבה. זהו. צלחת. כאן נבנה מערום יפה, עכשיו כל צורה שהיא, אם זה פירמידה מלבנית,
כולה. אוקיי, נניח. עכשיו, מה שלוקחים, מתחילים לבנות עם התותים קיר. בצורה כזאת. סביב תבנה על קיר אחד כיוון שהזמן יתארך יתר על המידה כמובן שאפשר לשים פרי אחר בצדה האחר של הפירמידה הזאת כל אחד לפי דמיונו, שגיונו. וכמובן שגם למעלה, שלא יחסר. ניצור. אוקיי, מה שנשאר זה לקחת שוקולד או במקרה שלי יש לי פה שברי שוקולד עם מקופלת ולזרות ככה מלמעלה כן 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 שלא יחסר בדיוק כן אוקיי? ולמי שעוד חסר דבר מה, תכף תראו מה. אוקיי, אחרי שבנינו, זרעתי פה קצת שברי מקופלת. שלא יחסר, כמובן. ו... ליקר וישניאק, לא מרק, ליקר וישניאק, קצת מלמעלה, כמובן שלא יחסר, צד שני כמובן לא כיסיתי אותו בכלום, כי מה שאפשר לעשות זה גם פה לזרות שוקולד רק למי שאוהב וזהו, עסקנו בפיזיולוגיה עסקנו בשרירים איך מחזיקים מטרפה איך טורפים וסופו של דבר יוצרים קינוח אז למרות שחמסין בחוץ של 40 מעלות יאללה שיהיה יום נעים ביי מה אתם רציניים? אתם באמת רוצים לראות איך אני אוכל את זה? הוא איבדי עלק? טוב, יאללה טוב, את הפה שלי אני לא אראה לכם מה אתם? טעים לאללה ביי